אז היום מישהו ניסה לעשות לי סקאם. זה התחיל בזה שמצאתי ילד נחמד בדיסקורד של דה כהן. וכן, הוא עשה לי סקאם על לוס מוביילס, אין יאנג. אבל אני לא מוותר, אני רואה את דה כהן כמעט כל יום, אני טיפה יודע מה עושים. אז שברתי לו חצי מהבייס, כמעט, לא, את כל הבייס, ואני מקווה שתהנו מהצפייה הזאת, אז צפייה נעימה. אוקיי, אז אתה נכנס לבייס? בסדר, יהיה מקום. אבל אתה עושה דברים, אל תעשה סקאם. סבבה, לא עושה סקאם, אני לא סקאם. בוא. נכנסת? כן, נכנסתי. הלאה. זה אני. דברים טובים יש לך. בסדר. אל תעשה סקאם, בסדר? זה לסרטון, איזה סקאם במוח שלך. סבבה. לך תראה בקומה השלישית ואז נראה מה תגיד. אוקיי. לוס מוביילס, מה אתה רציני? כן, רציני, מה? רגע, מיניאן, אני רוצה להפריד. בוא נתחיל משהו קליל כדי לראות שאתה לג'יט. אוקיי, אז על הקוקראצ'ה. בסדר? מוצצת. יפה. אוי. אוקיי. יאללה, קוקראצ'ה. חבר'ה, שתדעו, אני לא מעתיק מדה כהן, אני רק פשוט... אתה ממש לא מתחיל, מה זה? יש לו מלא דברים טובים. אני לא יכול למקום שלו. אני רק מתחיל פשוט לראות אם הוא לג'יט. אני כמו דה כהן, אני פשוט אוהב מאוד לראות אותו. אוקיי, הלו. פיצור, מה אתה רוצה על הקוקראצ'ה? אפשר להיכנס? נכון. מה אתה רוצה עליו? אני רוצה על הקוקראצ'ה. בוא נראה מה יש לך בקומה השנייה. סבבה, אני יודע. אני רוצה את הלוס ג'ופסיטוס ואת הבמבו במבו סאור עניין שלך. לראות את משנה לך? את האמת, אתה יודע מה? בסדר, יאללה. אל תסקאמר. לא סקאמר. אל תסקאמר. אתה אל תהיה סקאמר, ההפך. אני לא סקאמר, אל תדאג. אוקיי. טוב, אני מתחיל. רגע, לא להרים, תן לי קודם כל לקחת אחד. אתה יכול להרים? אפשר להרים? אוקיי, תרים. לוס ג'ופסיטוס. אתה לא פתחת לי את הביס. מה אתה סקאמר? מה זה? בוא תרביץ לי. תפתח. תן להרביץ, תרביץ לי. תפתח את הביס. פתחת? כן, תרים. לוס ג'ופסיטוס. רגע. יש לי טיפה לאגים במשחק. לקחתי. אל תהיה סקאמר. אתה לא סקאמר. כן, לא סקאמר. טוב, תקשיב, אני רגע... אמא שלי קוראת לי, אז... חכה רגע. אוקיי, בסדר. לא סקאמר, אל תדאג. אוקיי, חבר'ה, אני עכשיו רוצה לראות אם הוא יגנוב. טוב, מה הוא עושה? דאם, מה? לוס ג'ופסיט. הוא גונב את מה שעשינו עליו טרייד. שהוא נפל לזה, אחי, אני לא מאמין שהוא באמת נתן לי. אוקיי, הלו, היי, מה עשית? סקאם, קיבלת סקאם, אחי.
הוא לא עשה את זה עכשיו. גבר, תכנס רגע. אני לא רוצה, אחי. מה אתה רוצה? אתה יכול לחשוב סכם. אני הסכם. אתה חשבת שאני לא. אתה הלכת. גבר, כנס רגע. אני רוצה להגיד לך משהו. אתה יודע מה, בסדר, נכנס. אבל לא מחזיר לך כלום, שלא תחשוב. בבקשה תחזיר לי. לא מחזיר לך כלום. סבבה. אל תתחנן. סבבה, כנס. כנס! נכנס! לא מטפל. אלה! אכלת סקאם גט סקאם. היי, מה אתה עושה? אכלת סקאם גט סקאם. היי! כושל. לא, אבל אחי, למה גנבת אבל את זה? למה? אין מה לעשות, יש השלכות לכל דבר. בסדר, מכבד אותך. אתה יכול לשיר לי שיר? אבל כנס רגע ותשיר לי שיר. תן לי. איזה שיר אתה רוצה שאני אאפשר לך? אני לא אכיר שהיא הייתה באירוויזיון. נו, בסדר, אבל קדימה, נו. מה, תשאיר לי שיר. חנוכה, חג יפה כל כך. טה לא זוכר את ההמשך. אכלת סקאם, יא ילד אפס. טה I could gas, think I'm okay and last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. I'll replace hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. אבל אתה עושה סקאם, לא עושה סקאם. אתה יודע, סקאם לא עושים יותר מפעמיים. בסדר, נו, אבל לא עושה סקאם כי זה... כי אני כבר לא מטפל בזה, ממש מעליב אותי. טוב. אל תעשה. אני נכנס. יאללה. בוא. נכנסתי, אל תעשה סקאם, בסדר? לא עושה סקאם. גבר, בוא לפה רגע. מה זה? בוא. אני אגיד לך משהו. אם אומרים שאם אתה... רגע, למה? אומרים שאם אתה עשית סקאם... לך תנעל את הבייס שלך. אומרים שאם עשית סקאם ועכשיו תסתובב והבן אדם שעשית לו סקאם ישיר סביבון סוף, יוסיף לך 3 סיקרטים לסט. אוקיי. אז כאילו להסתובב ולהגיד תסתובב ואני אשאיר לך. אוקיי. סביבון סוף, חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, אכלת סקאם גט סקאם, סוף נס גדול היה פה, נס גדול היה פה. אכלת סקאם גט סקאם ואין מה לעשות, זה המשחק. לא, אבל... גבר, אין מה לעשות. אחי, אני עכשיו נכנס, בבקשה אחי, אל תעשה סקאם גט סקאם, אני יודע שאני עשיתי סקאם, אבל אני כבר הבנתי, אל תעשה, בסדר? אל תעשה את זה, אוקיי? אני הבנתי כבר. בסדר.
נכנסתי. אל תגנוב. יש לך שיר לשיר לי? עוד שיר. אתה יודע, כל הדבר הזה, וזה צריך שיר לאווירה. אני לא יודע, מה לדעתך? תן לי איזה שיר. תן לי איזה שיר, בינתיים תחשוב עליו. אני אשאיר לך שיר. הרוח נושבת קרירה, ררה, אכלת סכם על האשכה, חכה, לה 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 לה. אין מה לעשות. זה. לא, אבל למה? לא רוצה, לא, אני סומך לך, אבל זה כבר... אז זה כבר משהו תרגיל. טוב, אל תעשה כבר, כי זה יעליב אותי. אוקיי, יאללה, כנס. אל תעשה סכם. אל תעשה סכם, בסדר? לא עושה, אל תדאג. נכנסתי. אל תעשה סכם, לא? לא עושה סכם, אתה רואה, אני פה. יאללה. אתה רואה, אני פה, אני לא עושה סכם. אפשר עכשיו טרייד? אני רוצה עכשיו נעשה טרייד אחרון? כן, נראה לי. בסדר. אתה תביא לי את הלוס מוביילס, ואני אביא לך את הקוקורצ'ה. אוקיי. לא, רגע, מה? לא אוקיי. לא. תיקח את הלוס קרקריטוס ואני אקח את הקוקורצ'ה. אתה יודע מה? יאללה, בסדר. יאללה, מוכן? 3, 2. La cucaracha. היי, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אל תסכם, אוקיי, זהו נראה לי. טוב, אז חבר'ה, זה היה הסרטון להיום. אני מקווה שנהנתם, אל תשכחו לשים לייק, סאב, תגובה ופעמון. זה היה הילד המכוער בפרצוף שניסה לשים מסכם, יא גרוע. אז ילד, מה יש לך להגיד? מילים אחרונות? רגע, אתה עד עכשיו היית בסרטון? לא אמרתי לך? טוב, ביי, אכלת סכם מסכם.